Мы приехали на Масаду, и сейчас мы ждем второй автобус, а в это время находимся в галерее. Вот такой вот живописной галерее. И когда придет второй автобус, то мы на канатной дороге поедем наверх, на развалины крепости. И обратно тоже поедем на канатной дороге. Это вход на Рагбаль. А это такой зал экспозиции. Находимся на отправной площадке подъемника и ждем вагончика, чтобы загрузиться в него и подняться вон туда на вершину. Вот мы поднялись на подъемнике и вот такой вид. יש הרבה שעלו למעלה, לכיוון ההוא. אז הם יצטרכו, נכון? ואנחנו נגיע לשם אחר כך. אתה רואה אותם? אחר כך? וזה הארמון שבהתחלה היה הארמון המרכזי. אחר כך אנחנו נבין למה בהתחלה, כי אחר כך הוא בנה ארמון צפוני. אז פה היה כס המלך, פה יש שם המלך. Черная линия обозначает, в каком виде это нашли. ופה הגיעו מי שחי פה, גם כדי להתאז איתו. פה הוא ישב, תחשבו כמו בסרטים שרואים שנכנסים, והמלך מקבל את פני אנשים, פה זה היה. אז כדי לא לצלוט אתכם, בואו נעלה לקומה השנייה שהייתה ארמון המערבי. למה? אם היה, קוראים לו ארמון המערבי, כי יש גם ארמון צפוני. יש סך הכל אוטוס, בנה פה ארבעה ארמונות. צמוד לו היה, היו קשקשים, כנראה של המגן שהוא לבש עליו, היו ראשי חצים וסנדלים, ולידו הייתה גופה של אישה צעירה, והממצא הכי מדהים אולי בעיניי, בכל המקום הזה, שתי עצמות שלה עדיין קלועות, כאילו עכשיו רק היא קלעה אותן בבוקר. ולידם עוד גופה של... Мы находимся на пляже, и руководители
нашего отдыха устраивают так называемую вечеринку грязи. И вот мы в ней деятельно пытаемся участвовать в этой вечеринке грязи специально для работников нашего предприятия и пар. כל מי שלא מרח על עצמו קצת בוץ, זה הזמן לברוח בוץ.